רחוב ישן בצהרי היום, לצידיו בתים עם גג אדום, במתנס ממול שוכן מועדון. רוטרי, כולם יצאו לפעילות בחוץ, כי לילדים לימודים זה נחוץ. שקט יותר היום, יש פה ביטחון, כן כך נראה העיירה שלומי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן האומץ הכרחי. הקב"ט אל הסיור יצא, בדק בכל פינה הכל נמצא, הוא דואג לתושבי שלומי, מתפרנס. גברת כהן, אשתו של האדון, תמיד אומר יש פה ביטחון. כולנו גיבורים וגם קצת מפחדים, כן כך נראה העיירה שלומי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן האומץ הכרחי. חברי המועדון שבשלומי לא עצרו את פעילותם, לקהילה נותנים הם את זמנם. מתנדבים ביישובים שכאן גרים כולם, ולצפון מסרו הם את ליבם. תמיד הם מתגייסים, נוכחים ומעורים, כן כך נראה העיירה שלומי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן האומץ הכרחי. כן כך נראה העיירה שלומי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן האומץ הכרחי.